ערב טוב לכל מי לכל הבאות והבאים. אז קודם כל ברוכים הבאים לערב הזה, ואני שמח מאוד לראות כאן כל כך הרבה אנשים שבאו לכאן. לפני 67 שנה פחות יום הסתיימו 30 שנות שלטון בריטי על ארץ ישראל. הדימוי האיקוני שנחרט בתודעתם של, נאמר, לפחות תל אביבים רבים, ואני יכול לספר על זה מהיסטוריה משפחתית שלי, הוא הקראת של מגילת העצמאות היום לפני 67 שנה. צוטט כמי שאמר שבעצם מדינת ישראל עדיין לא קמה. אז אני מפנה את השאלה קודם כל לך, עוזי. ישראל, קהילה יהודית או מדינת האזרחים? זאת כמובן השאלה הגדולה שלנו. אני רוצה לומר לכם שרציתי לפתוח במשהו אקטואלי, אז לא מצאתי יותר אקטואלי מאשר חגי עמיר, שהוא השתחרר מבית הסוהר לא מזמן, וההצהרה שלו אמרה שהוא בכלל לא מצטער שרבי נרצח. זה היה הדיבור שלו, ובארץ כיבדו אותו בביקורת ואמרו, זה באמת, זה לא עשבים שוטים, אבל זה משהו מאוד קיצוני, אידיאולוגיה קיצונית שכמעט לא נשמעת. ונדמה לי שהדבר הזה הוא פשוט לא נכון. הרוב הגדול, או לפחות חלק גדול מאוד מיהודים דתיים, הם לא באידיאולוגיה קיצונית. זאת האידיאולוגיה שלהם. לא אמרתי שהם מצטרפים לעניין הרצח, אבל האידיאולוגיה, אני רוצה להציג אותה לפניכם. שמים את הדת ואת ההלכה לפני הדמוקרטיה, באופן ברור מאוד. תראו, הבאתי לכם פה איזה דבר שרציתי להזכיר אותו. יש אידיאולוגיה ברורה מאוד, וזהו שיש ארבעה שלבים בתולדות היהודים, שזה חטא, ואחרי זה עונש, ואחרי כן חזרה בתשובה, ולבסוף באה גאולה. וזה מתחיל מחדש. זה גלגל חוזר, שכמובן הוא מעיד לא רק על העבר, אלא גם על העתיד. זה נתקע בעונש. לא, אבל מדברים גם יותר. אז אני רוצה לומר לכם שההתחלה היפהפייה היא בספר עזרא, ספר בתוך התנ״ך, שיהודים מכבדים אותו כמובן, ותרשו לי לקרוא לכם משהו מתוך זה. קודם כל באים אל עזרא אנשי ישראל ואומרים, לא נבדלו העם ישראל והכהנים והלוויים מעמי הארצות כתועבותיהם, כי נשאו מבנותיהם להם ולבניהם, והתערבו זרע הקודש בעמי הארצות. ולכן עזרא קורע את בגדיו והתפלל ואומר לאלוהים, אבותינו רבו למעלה ראש ואשמתנו גדלה עד השמיים, בעוונותינו ניתנו אנחנו מלאכנו כהננו ביד מלכי הארצות בחרב ושבי בביזה ובבושת פנים. כן, ככה זה עונש, זה העונש שלהם. וכמובן יש גם המשך, וזאת היא התביעה שלו. הוא אומר, ואתה בנותיכם אל תיתנו לבניהם, ובנותיהם אל תישאו לבניכם, ולא תדרשו בשלומם וטובתם עד עולם. זהו ההבדל בין יהודים ולא יהודים, שהוא ההבדל המכריע, וזה עיקר הדברים. ועכשיו אם תחשבו מי שומר על זה ומי לא שומר על זה, אז המצב הוא די ברור. אני רוצה לומר לכם שלא זה בלבד. הרי בית הספר שנקרא חילוני, הוא מלמד את התורה הזאת. הילדים בגיל צעיר מאוד כבר סופגים שהם שונים ממי שאיננו יהודי, ועליהם להישמר שלא להתערב בזה, חס ושלום. לא להתערב בגויים. יש כמובן בתוך זה, יש שכונות, יש מנהל מקרקעי ישראל שדואג שיהיה בנפרד
אתם יודעים את הסיפור על עדל כעדן, שהוא 10 שנים או 11 שנים נלחם כדי לזכות בדבר שהוא לכאורה אלמנטרי, וזה לגור במקום שהוא מבקש. וזה היה בלתי אפשרי, וכשהבגד סוף סוף נתן לו את זה בשפה רפה, אז עשו את 1,000 קשיים נוספים. עכשיו, כמו שאומרים, אלחמדוללה, יש לו בית בקציר, עדל יושב איתנו, אנחנו שמחים בכל הדבר הזה. הילדים לומדים בדיוק את 4 השלבים האלה. לומדים ומראים להם את זה בהיסטוריה שכך זה היה. יש עוד לקח עקרוני מאוד בתוך היהדות. אם אתם חושבים איך נוצר עם, אפשר לומר שהעם צומח מהארץ. בכל ארץ ככה זה. האנשים שגרים במקום הזה, בארץ הזאת, הם העם. הם אם לא היו בתחילה עם, הם בסופו של דבר נהיים עם אחד או לאום. זה נכון לגבי הגויים, אבל זה לא נכון לגבי היהודים. היהודים יושבים איפה שיהיו, אין לזה שום קשר עם הארץ. הם יושבים, ואם הם ילדים טובים, אז אלוהים כבר דואג להם, והוא אומר להם, אדוני ילחם לכם ואתם תחרישון, אל תדאגו, נוציא אתכם ממצרים, ואני אביא אתכם אל הארץ שהבטחתי לכם, שהחלטתי לשים אותו שם. ארץ ועם זה שני דברים שונים. זה מה שהילדים שלנו לומדים. וזה שבכל חג פסח נאמר בכל בית יהודי שחוגג את הפסח כפי שהוא חוגג. אני רוצה לומר לכם, זאת אומרת, יש קהילה יהודית. היא לא שייכת לארץ מסוימת, היא יכולה להיות בכל מקום. העיקר שהיא מאמינה באלוהים, והיא עומדת לשמוע בקולו. והקהילה היהודית היא חברה טרום דמוקרטית באופן ברור. המנהיגים שלה אינם נבחרים. הם נדחפים איכשהו להיות הרבנים וראשי הקהל, וזה מה שמתרחש. אין בזה שום סממן של דמוקרטיה. ולא רק זה, אלא שבתוכה מובנה, בתוכה אפליה בין היהודים. יש כהן, מותר לו ואסור לו דבר מה שלסתם יהודים אסור או מותר. וככה זה הולך ויורד עד שבדרגה הנמוכה ישנו הממזר, שהוא יהודי כשר. הוא לגמרי בסדר עם כולם, אבל הוא ממזר, הוא לא יכול להתחתן אלא עם מי שהיא ממזרה. דרך אגב, איך מגדירים ממזר? זה אם אישה שהיא נשואה לגבר יהודי, יולדת לגבר יהודי אחר, אז הבן יהיה ממזר, אם זה נודע. אם הגבר השני הזה הוא לא יהודי, אז הילד הוא יהודי כשר. אז הכל בסדר. שזה נשמע לכם מצחיק, אבל זה נובע מהאפליה הראשונה במעלה. תכף אני לא יודע, אבל אני לא על זה מדבר. על מה שאני רוצה לומר לכם, יש הבדל, אפליה ראשונה במעלה בתוך היהדות, וזה בין גברים לנשים. הנשים הם הקניין, הגברים הם האדונים. לכן אם גבר קנה אישה, היא שלו, אז מה פתאום גבר יהודי אחר יבוא וממנה ייוולד לבן? זה לא ייתכן, זה פגיעה ברכוש. ולכן היהדות איננה סובלת את הפגיעה הזאת. לעומת זאת, אם קרה מה שקרה ויש איזה גוי שעשה את זה, זה לא חשוב. העיקר שהוא נולד לאישה יהודייה. עכשיו תראו, זה חוק של ההלכה. החוק הזה, אפשר למצוא אותו בשולחן ערוך, ברמב״ם ובאלף מקומות אחרים, מתחיל בתלמוד. אבל מה שקרה זה שהמדינה אימצה את החוק הזה לעצמה. באופן מלכתחילה, לא באופן ברור, אבל ב-1970 נהיה חוק, והחוק הזה אומר ככה, הוא מגדיר מי זה יהודי.
ואז החוק הזה בחוקים של מדינת ישראל, המדינה החילונית, המדינה הדמוקרטית, כתוב ככה, יהודי זה מי שנולד לאישה יהודייה ואינו שייך לדת אחרת. זאת אומרת, אם הוא לא שייך לדת אחרת, אתם מבינים מתוך המשפט שהוא בן הדת היהודית. לא יכול להיות יהודי שהוא לא בן הדת היהודית. מי שמשלה את עצמו, אולי אפילו בין הקהל הזה, שהוא יהודי חילוני, אפשר לצחוק לו בפנים. אין יצור כזה. אין דבר שנקרא יהודי חילוני. כל יהודי כפוף לרבנות. עוזי, אנחנו, אני רואה שכבר מתחילות לעלות פה שאלות מהקהל, והערות מהקהל. אם נסכם את מה שאמרת עכשיו. כן, אז זה רציתי לאן, רק... לאן נוטה? איך היית מסכם? איך היית מסכם את התשובה לשאלה? כן, אז אני אומר עכשיו ככה. המדינה היא פרי מרידה בקהילה היהודית. ככה זה התחיל, זאת הייתה מרידה. החייאת השפה העברית הייתה בניגוד לקהילה היהודית. כל החיים של החלוצים היו בניגוד לעמדה היהודית. וזה היה, יש כל כך הרבה שאני אפילו בעשר דקות לא אספיק לומר. המרידה הייתה ברורה מאוד. עכשיו, מה שקרה זה שלציונים בתחילתם באו גם יהודים דתיים והסתפחו, והם שמחו מאוד בזה. הדתיים היו, אפשר לומר, טרמפיסטים על עגלת הציונות. אבל מה שקרה זה שהטרמפיסטים האלה תפסו את המושכות. והם התחילו להכניס את ההלכות היהודיות לתוך הדת. אני לא אפרט את זה, אני צריך לסיים, נכון? אני אולי יותר מאוחר אפרט לכם איך הם הכניסו. מהם החוקים שבישראל שהם לא חוקים, לא, אין להם שום צורה של חוק, זאת פשוט פרקים מתוך ההלכה היהודית. הגעתי בסופו של דבר לפרק שבו אני מנסה לפשט את הדברים. אז גם את השאלה, שאלת המפתח, אני נוטה לפשט. וכך למשל, זאת אומרת לזרוק מילים מיותרות, כי אפשר לצמצם. אז את השאלה אם אנחנו מדינה אזרחית, הייתי מצמצם לשאלה אם אנחנו מדינה. ואת השאלה של הקהילה, קהילה יהודית, אז טוב, נשאיר את זה לרגע. מה עוד אפשר לעשות פה? אם אני אמר סתם אם אנחנו קהילה, המילה קהילה היא עצמה, לפחות במילון העולמי, הבינלאומי, יש לה גם משמעויות פוליטיות. אבל זה נכון שבהקשר היהודי, הכוונה היא לאותו דבר שהיהדות ההיסטורית, יהדות היסטורית היא בשבילי היהדות שהייתה, נאמר, מאברהם ועד העת החדשה. וזאת יהדות שלגבי הגדרתה אין לי ויכוח עם החרדים, קודם כל עם החרדים, עם הדתיים, עם האורתודוקסיה. אני מסכים איתם לגמרי. היו ימים שבפאנלים או בוויכוחים שבהם השתתפתי עם לייבוביץ', אני לא סולח לעצמי עד היום שעדיין חזרתי על המנטרה הציונית לכאורה, החילונית, כשלייבוביץ' טען אמפירית, עובדאי, שהיהדות הייתה יהדות של הלכה ומצוות. זאת הייתה היהדות. יהדות התורה. ולכן, ואתם משנים את העניינים. ואז המנטרה הנגדית, או העמדה, נאמר, הציונית, החילונית, אם תרצו, הייתה שהיהדות ההיסטורית עברה שינויים, לא בלתי נכון, כן? להשוות בין יהדות של אברהם ליהדות של בית שני, שינויים רציניים. ובכלל, כל הצרות הקשות נוצרו בימי בית שני. בשל העימות, מלחמת המאסף או מלחמת המגננה הקשה שהיהדות ניהלה מול תרבויות, מול תרבות עדיפה עליה, תרבות היוונית רומית, ההלנית רומית, ואז כמו תמיד הרימו את חומות יריחו, טיפחו ופיתחו את התפיסה המזלזלת בגויים, למרות שידוע לנו שהתפיסה של ההיבדלות או ההיבדלות מתחילה אחרי, לא מאברהם, אבל מתחילה מיציאת מצרים, ממעמד הר סיני, מהדרך לארץ ישראל. אין לי ויכוח עם האורתודוקסים לגבי הגדרת היהדות. אני טבעתי בשעתו את מטבע הלשון אומת דת. יהדות ההיסטורית
לא הייתה אפילו אומה, לא לאום במובן שאנחנו מתכוונים אליו או מדברים עליו, או מקובל בז'רגון הכללי או בז'רגונים הכלליים. היא לא הייתה עם ולאום. היא הייתה אומת דת, היא לא הייתה אומה שיש לה דת. היא הייתה אומה שפשר קיומה, משמעות קיומה, תכלית קיומה, הייתה הדת הזו, קיום הדת הזאת. למען זה היא קיימת. מה שסעדיה גאון אמר וניסח את זה במשפט יותר ארוך, אבל ברור לחלוטין, אומתנו אינה אומה, אלא בתורותיה. עכשיו, מה שאנחנו קוראים הקהילה היהודית, זה מה שאומת הדת הייתה צריכה, וזה התאים לה כמו כסייה ליד. ולכן, בניסוח אחר, הקיום הגלותי שנמשך מאז בבל, גירוש בבל, מהרגע שבו שיבת ציון הראשונה, רוב הגולים בבבל העדיפו להישאר בבבל. כי הם היו חכמים וישרים עם עצמם, והבינו שעל טריטוריה, או הניסיון נקרא לזה, הממלכתי של בית ראשון, כשל ולא יכול היה להצליח. וכמובן צריך להחזיר את הציבור החילוני, כי הוא הבעיה העיקרית, לא הציבור החרדי. הציבור החילוני סובל מדיזוננס הכרתי, תודעתי, רציני, עמוק. וכל עוד הוא סובל מזה, הוא לא חש שהוא סובל, מנסה להחזיק את השור בשתי קרניו, להחזיק בארבע קרנות המזבח, להגיד, זה מתבטא, אנחנו גם מדינה יהודית וגם מדינת כל אזרחיה, אבל בעצם כל מי שאומר שמדינת ישראל היא מדינת כל אזרחיה, או נותן לזה איזה פריוריטי, איזה עדיפות, אז הוא עוכר ישראל. זה אתה שומע מתוך הציבור החילוני. וכשאני, בהזדמנות זאת או אחרת, אני זוכר, הזמינו אותי בטעות כנראה לאיזה יום עיון של גדוד בצבא, והמגד, שהיה איש נחמד, חכם, דתי, הדיון היה האם ישראל היא מדינת כל אזרחיה או מדינה יהודית, והמנחה שאל, ויש סתירה בין הדברים, והקהל רגיל להתפתלויות של דוברים חילוניים בנושא הזה, והניסיון להחזיק בכל הקרנות. ואני פתחתי ואמרתי לפי תומי, אם כי ידעתי מראש מה הולך לקרות, ודאי שיש סתירה, סתירה עמוקה, ואז כל החיילים פרצו בצחוק פרוע. מהם זה היה צחוק של שחרור, ומהם עוד לא ראו יצור כזה, נחת איזה חייזר שאומר שיש סתירה. אם יש סתירה, יש סתירה בין מה שהוא טוען כרגע, או מה שנשמע מדבריו, לבין מה שמקובל עלינו להגיד, ומה שאנחנו שומעים בוקר, צהריים וערב, שאין סתירה בין הדברים. אז הקושי הוא בהתדיינות עם הציבור החילוני, הוא סובל מפיצול אישיות, או פיצול בין שתי האונות שלו, ובדבר הזה סובלים או, לא רק המון העם, האנשים הפשוטים, אלא כל חבריי שאני מכיר, שאני, כל זה תמיד מילה לא נכונה, רוב חבריי, הם סובלים מאותו פיצול ומאוד מתנגדים, ולכן מקובל עליהם, מדינה לאומית מקובל עליהם. והיות ואני יודע שאוטוטו צריך לעצור, אז אני רוצה לומר, הפישוט שדרשתי, האם אנחנו מדינה, מצידי מה שמסתתר מאחורי השאלה הזאת, או מה שאני יכול להציע בתוך זה, לומר, מדינה, לא רק מדינה ודת, מדינה ולאום, זה שתי ישויות שונות, נפרדות, קודם כל. לאום, כן, זה קבוצה, זה ישות אורגנית, זה קבוצת אנשים, נושאי תרבות, תנו להם בעלת צביון מסוים, תנו להם, הם עברו היסטוריה משותפת, חוויות, כל הדברים הידועים שאנחנו מייחסים להם. מדינה היא לא קבוצת אנשים, מדינה היא מוסד, והמוסד הזה יש לו ארבעה מרכיבים, ואין בלתם, ולא צריך להוסיף עליהם. זה שלטון, זה עם, זה ארץ, זה חוק. לא בסדר הזה. ויש זיקות מסוימות מאוד. העם הוא עם הארץ, החוק הוא חוק הארץ, השלטון הוא שלטון חוק, כשמדובר במדינה, בניגוד, בהבדל מן המנהג שהיה הדבר שהשבט חי על פיו, וזה לא חוק. והוא לא היה ארצי. הוא לא חל על הארץ, הוא חל על אנשים. אז ההוויה הזאת, או המסגרת הזאת, או היצור הזה, הקרוי העם היהודי, בעת החדשה,
משום מה, משום מה, כמובן במרכאות כפולות ומכופלות, הגיע באיזשהו רגע, אם בהשראת ההתעוררות הלאומית באירופה של המאה ה-19, ואם בגלל הלחצים האנטישמיים, אני נוטה לומר בהשראת הרעיון הלאומי, הגיע למסקנה שהוא מחזיר לעצמו את הממד הטריטוריאלי, המולדת, והוא מחזיר לעצמו את הריבונות, הוא שואף למדינה. וזה בניגוד, או על הקופנים, זה 180 מעלות מנוגד למהלך ההיסטוריה היהודית, המהלך של היהדות ההיסטורית. והאורתודוקסיה הבינה את זה, ולכן היא התנגדה לזה. ואם נוצרה איזה ברית ונוצרה ברית, לא בין הציונים הדתיים ומפאי, ולא בין, או הדתיים, כן, צריך לעשות הבחנה, חרדים, דתיים, אבל חרדים נכנסו לתמונה הזו, ובסופו של התהליך הדתיים התחרדלו. אבל ההתנגדות שלהם למדינה נבעה מכך שהם הבינו שכאן מדובר, כמו שיצחק ברויר, שהיה מנהיג אגודת ישראל, שנוסדה כמפלגה אנטי-ציונית ב-1912, הוא המנהיג היה בשנות ה-20 וה-30, אמר דבר חכם. אם תקום מדינה, כמה לנגד עינינו, אמר בדמות הציונות, אומה חילונית, והיא מנוגדת לאומת התורה שלנו. ואנחנו, רק אמר עכשיו דבר שמעורר אפילו מלא חיוך מריר, ואנחנו נצטרך לשאת אותה על גבינו, אנחנו זה אומת התורה, צריכו לשאת את אומת הדת בשם היהדות, לקיים אותה, וזאת תהיה משימה בלתי אפשרית. אז כן, מישהו נושא את מישהו על גבו, נושא אותו, אבל אם אני אסכם את הטענה הזאת שלי, לפחות בסבב הזה, אני אומר, ברגע שאתה מבין מה זה מדינה, שימו לב שבהרכב המרובע, בריבוע הזה, שאני אפילו מצייר אותו בצורה גרפית, שלטון, עם, חוק, ארץ, וחיצים הולכים מהשלטון, השלטון הוא למען העם, מימי חמורבי, לפי חוקי חמורבי שהשאירו לנו פרגמנטים, או כמעט את רוב החוקים, ובמבוא הוא כותב, השלטון הוא למען העם, למען השלט צדק, למען הגן על החלשים מפני החזקים. לא נכנס שם שום דבר אחר. אז השלטון הוא למען העם, הוא לא שלטון שנבחר על ידי העם, אנחנו מדברים על העת העתיקה, אבל מי העת העתיקה ועד ימינו זה אותם ארבע מרכיבים. והעם הוא עם הארץ. עם הארץ עד הרגע שבו אצלנו קלקלו אותו ימי עזרא ונחמיה, והפכו את זה, את הביטוי הזה, מטעמים היסטוריים מוכרים, לביטוי גנאי, עם חף מיהדות. והשלטון הוא שלטון חוק, לא מנהג, המנהג הוא של השבט. העם היהודי כקהילה שהקיום בגולה הוא אופציית הקיום היחידה שהתאימה לו. 2500 שנות גולה לא היו מקריים. היהודים העדיפו את זה משום שהם דבקו בקונספציה של אומת דת. זו אמת היא. אז לכן אין לי טענות אליהם, כל עוד חיו כך, העדיפו את זה. ושילמו על זה כמובן את המחיר היקר. העדיפו לא להתרכז מחדש בארץ, משום שריכוז טריטוריאלי יחייב אותם לעבור דינמיקה כפי שעם ישראל עבר כשהתיישב. ואני מזכיר לכם, כשעם ישראל התנחל בארץ כנען, אחרי שהוא כבש והשמיד את עממי כנען, הוא לא הקים ממלכה, הוא חילק את הארץ לשבטים. מה זה היה סתם ככה? זה היה טירוף? אני עכשיו אשחק שוב, אני אחזור לתפקיד האיש הרע. בבקשה. אני חוזר לתפקיד האיש הרע שיושב עם השעון. טוב אתה עושה. אז אני חושב שהדברים שלי כבר פחות או יותר ברורים, ורק עוד מעמד אחד אני אזכיר, כדי להזכיר לכם עד כמה עניין המדינה היה מנוגד לקונספציה היהודית. העם הכריח את שמואל להקים מלך, מלך, מלוכה זה מלך אז, ממלכה זה מלך. הוא התנגד, ואז אלוהים מתערב. לא פרשנות, כתוב, לא בכמה עשו כי בימה עשו ממלוך עליהם. והוא נותן להם את המלוכה. אבל מאז מתחילה החתירה של הממסד הדתי, כהונה ונבואה, תחת המלוכה. וזה נגמר לא טוב, וזה זכרו גולי בבל, שהם היו האליטה האינטלקטואלית. וככה נמשכה הגולה. עד שהגענו לפרק של ימינו, עד שהגענו לציונות, אבל הציונות הייתה צריכה לעשות עוד מהלך אחד, לנתק את חבל הטבור. וזה נעשה? לא נעשה. 100%. זה היה גומי, לא ניתקו אותו. לגומי יש כוח התמתחות. נמתח, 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 עכשיו הגענו לקצה המתיחה, אני מקווה. ועכשיו נראה מה קורה. 100%, תודה רבה.
עוד אפשרת. מדינה, קהילה, איפה אנחנו חיים? טוב, תודה דן. דן ביקש לדבר 7 דקות, אז אני נזכר באיזה בדיחה של מכובד ערבי חזר מבית קולנוע, פעם ראשונה בחייו שצפה בסרט, ושואלים אותו המכובדים, נו, איך היה הסרט? אז הוא אומר, מה נגיד לכם, עד שלחצתי ידיים של כל היושבים בעולם, הסרט כבר הסתיים. אז מה 7 דקות? אנחנו צריכים להגיד שלום, מה שלומכם וכו' וכו'. עם זמן פציעות. כן. יש זמן פציעות. טוב, אני חושב שאני באמת אני שמח להשתתף כאן, כי בעיקר שאני שמענו דברים כאן על יהדות ועל דת ומדינה, בעיקר על דברים שהם מאוד מגולמים בתוך היהדות, וכביכול אני כערבי צריך להיות מחוץ להם, אבל זה נוגע לי גם כאזרח במדינה, ולכן היותי שם כערבי, אני מקווה לא גוי של שבת שנוסף למניין, אני חושב שזה חשוב, זה גם מבחינת מה שנקרא שצדק צריך גם להיראות, כלומר אם אנחנו שותפים כולנו, אז גם הערבי צריך להיות כאן וגם לדון בקושיות האלה שמועלות בצורה מאוד יפה, ואני מאוד נפעם לשמוע דברי חוכמה כאן, מסכים או לא מסכים, בעיקר מסכים, אבל שגם כאזרח, כי דברים אלה שנוגעים לו, אז הוא צריך להשתתף ולהביע דעתו. אני חושב בשטחים אחרים, בזירות אחרות, בחברה היהודית זה לא נמצא. כלומר, אתה יכול למצוא גם בתקשורת, ואני אדבר גם, זה קשור לעניין. אתה תשאל מה שאתה רוצה, ואני אגיד לך כן, ואני מה שאני רוצה. אז גם בזירות אחרות, למשל בתקשורת, אני רואה אנשים שקוראים לי ואומרים שקראנו וזה וזה, אבל יש היעדרות מוחלטת של האוכלוסייה הערבית מהתקשורת הישראלית. אתה תמצא אפילו בעיתונות הכי שמאלית שנמצאת, והכי מתקדמת, הם מוכנים בתקשורת הזאת שהם ידברו כמה ערבים מקופחים וגם צריך לעשות צדק איתם וכו' וכו', אבל ברגע האמת שהם צריכים להביא ערבים, אז אומרים לך לא, אנחנו נדבר במקומך ואנחנו נגן עליך ואנחנו נגיד כמה אתה יפה וכמה אתה צודק וכמה אתה... ואני חושב שדברים האלה מאוד מאוד צריך לתקן אותם, ולכן נמצא כאן בזכות ההזמנה של עוזי, אני שמח גם שהכרתי בהזמנות זו עוזי, אבל אני חושב שזה מסמן הרבה. אני חושב שעכשיו לעניין שלך, שעלית סליחה, אני חושב שהבעיה שלנו זה מ-48. ב-48 לא קמה מדינת ישראל. מה אמר בן גוריון, לא יודע אם הוא התכוון למה שאני אמרתי, או שאני, הוא לא הכיר אותי, או שאני התכוונתי למה שהוא אומר, אבל ב-48 לדעתי מה שקמה זו מדינת היישוב. כלומר היה יישוב כאן, יישוב שנלחם בערבים, והערבים נלחמו ביישוב, ואני לא רוצה להיכנס לכל ההיסטוריה הזאת, אבל היישוב הזה המשיך. כלומר, אותם מנטליות, אותם כוונות, אותם מטרות, להשתלט על יותר אדמה, על עוד דונם ועוד דונם, ולדחוק את רגלי הערבים, והיה להם ממשל צבאי, וכל מיני דברים, ומוסדות כאלה, שהמטרות של היישוב שהיו לפני קום המדינה, המשיכו, אבל בשימוש מאוד גס ומאוד כוחני של מוסדות המדינה. אם אני עכשיו בשנת 64 שנים אחרי קום המדינה, ויש לי שר שנקרא שר הנגב והגליל, שקורא, אמנם לא הוא כותב ליהודים, אבל קורא לבוא וליישב את הגליל וליישב את הנגב, זה ממש מצחיק. האם קם מדינת ישראל או עדיין היישוב עדיין שולט במדינה הזאת? אם אני רואה שבא מקימים איזה מועצה אזורית בצפון שיש לה ביפיע, יש יפיע, זה הכפר שלי, שהוא נלחם על כמה דונמים בשביל להרחיב את שטח השיפוט שלו, ויש מועצה אזורית עמק ישראל, יש לה 230,000 דונם, ככה החליט משרד הפנים שזה תהיה שם, והם מתווכחים עם יפיע, ערבים עם יפיע על באמת 100 דונם, יש להם 230,000 דונם. אז הם, כלומר המנטליות של היישוב זה נמשכת במדינה, וזה הדבר אני חושב שמפחיד,
שבכל המוסדות, למשל בחברת החשמל, אני לא רוצה להפוך את השיח הזה כדרכם של ערבים להתלונן ולהתבחיין ו... מה? אני עושה, כן? טוב, בסדר, טוב להתבחיין מאשר לזרוק אבנים. אז אני בוכה, אני בוכה, מה אפשר לעשות? שאני רואה כל פעם, רואה פגם, ורואה עוול, מה אני יכול לעשות חוץ מלבכות? ולהגיד לך שזה לא בסדר וזה לא מוסרי. אני לא יודע אם זה יהודי, אני לא יודע, אז כנראה שזה יהודי לפי מה שאתם אומרים, אבל אני אומר גם זה לא לפי הדת, ואני בעד בכיוון הזה להפריד הדת מהמדינה. דבר שלישי, אני חושב שהבעיה שישראל הינה מדינת אידיאולוגיה, זה הבעיה, זה לא מדינת אזרחים, מדינת אידיאולוגיה, וזה הבעיה. בברית המועצות זה היה סעיף 6. אתם לא יודעים מה זה סעיף 6? סעיף 6 זה שבתוך החוקה של ברית המועצות נטבע הסיסמה או המשפט שהמפלגה הקומוניסטית היא מנהיגה ומובילה, אני לא יודע מה, כל המילים הטובות של החברה הסובייטית. אצל בשאר אל-אסד יש לנו סעיף 8. אתם יודעים מה זה סעיף 8? שמפלגת הבעת הסונית זאת המובילה והבונה ואני לא יודע מה קורה. אצל חברינו המאוד דמוקרטיים באיראן יש לך, אני לא יודע איזה סעיף, זה הכותרת של החוקה שלהם, מדינה אסלאמיסטית, הרפובליקה, זה רפובליקה וגם אסלאמיסטית. אצלנו זה יהודית דמוקרטית, זה והציונות. אני חושב הגיע הזמן להפריד ציונות ממדינה, הגיע הזמן להפריד אידיאולוגיה ממדינה. מדינה לא יכולה להיות אידיאולוגית, מפלגה יכולה להיות אידיאולוגית, אבל מדינה לא יכולה להיות אידיאולוגית. אם היא אידיאולוגית אז יש לה ייעוד, וזה המדינה מתנהלת לפי האזרחים שלה. הם יחליטו שהיא מדינת, אני יודע, מדינה לא יהודית, מדינה אורתודוקסית, שיחליטו. אז אבל היא לא דמוקרטית, היא תקפח את המיעוטים שלה. אם היא דמוקרטית אז היא לא יהודית, כי בדמוקרט לא קובעים את האופי של המדינה. האופי של המדינה נקבע לפי אנשים, בנצרת האופי של המדינה זה לא יהודי. תלך לשם, תסתובב בכיכר, בשווקים שם, מוכרים חומוס ובנדורה ולא יודע, ואללהו אכבר המואזן קורא וכנסיות, זה לא מדינה יהודית בנצרת, אין אופי יהודי. ואם בצרפת יגידו אנחנו רוצים אופי צרפתי לצרפת, זה גזענות. היהודים הראשונים שיצאו נגד זה. ובירדן הם יגידו שהאופי הירדני, טוב, בירדן זה במדינות ערב המצב גרוע, אני לא רוצה לעשות השוואה איתם. לכן אני חושב שיש מקום עכשיו להתחיל להיות מבוגרים ומבוגרים, להתנהג כמדינה לא יהודית ולא דמוקרטית ולא ערבית ולא אסלאמית ולא יודע מה, מדינה נורמלית. בוא נחליט שזה מדינה נורמלית שמתייחסת לעודי כמו שמתייחסת לדן, שדן שעוד יקפח אותי ויגיד לי אל תדבר, לא כמו שעשה עם יגאל. הנורמליות זה המפתח. מדינה שפותחת את דלתותיה לערבים וליהודים לפי הקשרות שלהם במקומות הנכונים, מוסדות כמוכם שפתוחים את דלתותיהם לערבים וליהודים, לכל אזרח שבעד הכיוון הזה, תקשורת שתפתח, חברת החשמל, עוד פעם אני מתבכיין, כן? אז גם למתבכיינים יש מקום כאן במדינה הזאת. אני חושב שהמפתח הזה יכול לעזור הרבה למדינה, וגם זה טוב ליהודים. למה? כי אני מסתכל על ילד יהודי, תינוק יהודי שנולד, ואיזה מעמסה עליו לשמור על מדינת ישראל כמדינה יהודית ולהישאר בשטחים ולחשוב על מה שיקרה באיראן. מה להכניס אותו לכל זה? אני הולך לישון, אני לא אכפת לי תהיה מדינה ערבית, לא ערבית, אסלאמית, לא אסלאמית, לא אכפת לי, אני ישן יותר טוב מאשר היהודי שהוא צריך לשמור על מדינת ישראל מדינה יהודית. זה הוקל לי. טוב שאני לא אמשיך. תודה. אני כאן נמצאת בטעות ואני פשוט מתנצלת. אין לי מה להגיד אבל אני אדבר. זה קורה לפעמים. כן.
עכשיו, למה אני נמצאת כאן? התירוץ הוא שאני מייצגת יחד עם חברי יוסף בן משה, שאגב פרסם מאמר מצוין בהארץ לאחרונה, בנושא שאנחנו מדברים בו, ושאני מייצגת את המלחמה להכרה של מדינת ישראל בלאום ישראלי. אתם קולטים מה שאני אומרת? אנחנו המדינה היחידה חוץ ממדינות אויב, וגם הם קוראים לנו ישראל וישראלים, שלא מכירה בלאום הישראלי. עכשיו, אבל זאת לא, זה התירוץ למה הזמינו אותי להצטרף לפאנל. הסיבה האמיתית שברגע האחרון, אחרי שקבעו פאנל של שלושה, אמרו, מה זה, הדרת נשים? אין לנו אישה בפאנל? איזה מזל יש לנו יועצת משפטית שהיא גם אישה. אז הנה אני פה. עכשיו אני חושבת לעצמי על מה אנחנו לעזאזל מדברים פה. על מה אנחנו מדברים? תסלחו לי, אבל בתור אישה אני מרשה לעצמי להגיד שאנחנו משחקים בקקה. אנחנו מתווכחים יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית. ההיסטוריה הייתה עם ארבע ציציות, עם שתי ציציות. אנחנו יושבים בספינה טובעת. אנחנו על סף הקץ. ואנחנו בכלל לא מודעים לזה. ואני לא רוצה לתת דוגמאות מן ההיסטוריה, כי ההיסטוריון הוא פה, ואני לא. יש לך עדיפות. תראו, כשבאתי לבית המשפט, דרך אגב, המדינה טענה נגדנו, שדרישתנו להכיר בלאום הישראלי חותרת תחת אושיות קיום המדינה, תחת יסודות קיום המדינה. אתם מבינים את זה? אז עמדתי שם ואמרתי להם, כבודכם, אני עומדת פה כעורכת דין ישראלית שטוענת בפני השופטים העליונים של בית המשפט העליון של מדינת ישראל. אני לא עומדת פה בפני בית המשפט העליון של יהודים. קיסינג'ר לא חייב נאמנות לבית המשפט העליון של מדינת ישראל, אף על פי שהוא יהודי. וכעדן פונה לבית המשפט העליון למרות שהוא לא יהודי. אתם שופטי ישראל. ועל הדבר המובן מאליו הזה צריך להילחם. הוא יפסיק אותי, והוא יפסיק אותי ברגע הכי חשוב של מה שאני רוצה להגיד. אז אני אנסה למהר. דן... להפסיק אותך, תגידי לי מתי הרגע הכי חשוב שאני אדע מתי להפסיק. אז עכשיו ככה. אני לפני יומיים שלושה היה בתל אביב פסטיבל סרטים דוקומנטריים, והיה שם סרט בשם Loving Family. מי שלא ראה את זה ויכול לראות שירוץ. הם לא משלמים לי. המצחיק בסיפור הזה, שדובר שם על משפחה ששם המשפחה שלה היה Loving. Loving Family. זה זוג אמריקאי בשנות ה-70, שימו לב, היום יש להם נשיא שחור. לפני כ-40 שנה התחתן זוג במדינת וירג'יניה, הוא לבן והיא חצי שחורה וחצי אינדיאנית, ובאמצע הלילה הגיע השריף, העיר אותם, ושאל אותו, מי האישה הזאת במיטה שלך? אז האישה ענתה, שמי מילדרט ואני אשתו. הוא אמר, לא, במדינה הזאת את לא אשתו.
הם הוסמו בבית סוהר והם עברו לגור במדינת וושינגטון, ששם זה כן היה חוקי, ואחר כך הם ניהלו מלחמה של 9 שנים עד שהם הגיעו לבית המשפט הפדרלי העליון. זה לא דומה לבית המשפט העליון בישראל, כי כדי להגיע לבית המשפט הפדרלי העליון אתה צריך לעורר שאלה חוקתית קונסטיטוציונית ממדרגה ראשונה. ושם שני עורכי דין יהודים שהופיעו מטעם האגודה לזכויות האזרח טענו בפני בית המשפט בפיק ברכיים, אנחנו רוצים לסכם את כל העתירה הזאת לשוויון זכויות של כל אדם באשר הוא אדם במילים של העותר, של הגבר הלבן שהתחתן עם האישה הצבעונית. הוא אמר, אני אוהב את האישה הזאת ואני חושב שזאת זכותי כאזרח המדינה הזאת לשאת לאישה את האישה שאני אוהב ולהביא אותה לביתי. לנו כאזרחי המדינה הזאת, לא לערבים ולא ליהודים, אין זכות כזאת. במדינה הזאת האזרח לא יכול לשאת את מי שהוא רוצה ואת מי שהוא אוהב, לא יהודי ולא ערבי, אלא אם כן יש לו מזל והיהודי התאהב ביהודייה כשרה למהדרין והערבי התחתן עם בת הדתו כשרה למהדרין. חוק האזרחות שעבר לבושתנו את מפתנו של בית המשפט העליון, לדיראון עולם החוק, בהצדקה שבפסק הדין שנכתב כתבה השופטת מרים נאור, אמנם הזכות לחיי משפחה ולנישואים היא זכות בסיסית, היא זכות האדם, אבל מי אמר שאת הזכות הזאת צריך לקיים דווקא במדינת ישראל? זאת אומרת, אם אתה אזרח המדינה ואתה התאהבת במישהי שהיא תושבת השטחים, לא מתנחלת חדשה מאתמול, אלא היא מתנחלת חדשה מימים ימימה, מכמה מאות שנים או עשרות שנים. אז אם התאהבת בה, תצא לגלות, תסתלק מפה. זאת מדינה דמוקרטית? זאת מדינה שלי? דרך אגב, הייתה הוויכוחים, אני יודעת שאם יש 5 אנשי מפלגת שמאל בישיבה אחת, אז תוך 5 דקות מתברר שיש 5 דעות וצריך להקים 6 מפלגות. אז גם הקבוצה הקטנה ההומוגנית הזאת בוודאי בוודאי יש לה דעות רבות, ועובדה שחבר אחד כל כך לא יכול היה לשמוע מה שנאמר כאן שהוא יצא. אבל אני מקווה שאתם תמשיכו לשבת עד הסוף. אם היה, אמר פה יגאל אילם, פרופסור יגאל אילם, חוקי חמורבי נחקקו למען העם. דרך אגב, אם אינני טועה ותקן אותי, אני לא היסטוריונית, הם נכתבו לפני 10 הדיברות, נכון? לא, רק רציתי לוודא שאנחנו לא המצאנו. זה 600-700 שנה.
מה זה 600-700 שנה ביניהם. אז חוקי חמורבי קבעו שהחוקים נחקקו למען הציבור. בתקופה של קנדי הייתה אמירה, אל תשאל מה המדינה יכולה לעשות בשבילך, אלא מה אתה יכול לעשות בשביל המדינה. כמובן שזה פאק לא נורמלי, כי המדינה קמה בשביל האזרחים, לא הם באו לשרת אותה. היה משטר כזה. היה משטר כזה לא מזמן, שדרש מן האזרחים לשרת את המדינה. ואני חשבתי שהוא נמחק לדיראון עולם. אבל אני טעיתי. תפסיק להפריע. אני... הוא מפריען מקצועי דרך אגב. יש אנשים שגם מתפרנסים מזה. ועכשיו אני רוצה להיות ממש רע. לא, עכשיו אתה לא תפסיק אותי אפילו אם תרצה. אוקיי. תארו לעצמכם שמחר מתקיימות בחירות בגרמניה. ובבחירות האלה קורה מה שקרה בהונגריה. את באמת לא מבדילה בין גרמניה לאמריקה, בין המהות של העניין הזה של לשרת את המדינה במובן הפשיסטי, לעומת המהות הזאת שמדבר על זה קנדי? אני מציע לכל מי שיושב פה לשמור את הכוחות ואת האנרגיות לשלב ההיאבקות החופשית. אני, בשביל זה אני דיקטטור, אני מחליט לבד מה אני רוצה לעשות. יואלה, אנחנו ממשיכים בקצרה, בבקשה. אנחנו ממשיכים בקצרה. תארו לעצמכם, דרך אגב אני כן מבחינה, אבל זה היה על מנת להביא את הדברים לידי אבסורד. תודה לך, אני מבחינה בהחלט. תארו לעצמכם שמחר קורה בגרמניה בבחירות כלליות מה שקרה בהונגריה. בהונגריה יש כבר ימין קיצוני בשלטון. וגרמניה מחליטה בחקיקה, ברוב מוחץ של 94 חברי כנסת, סליחה, טעיתי, התכוונתי לחברי, לא חשוב, היא מחליטה שהרפובליקה הזאת היא רפובליקה ארית ודמוקרטית. ארית ודמוקרטית. והיא לא תקיים שום קשר עם מדינה שלא תכיר בהיותה ארית ודמוקרטית. ואנחנו לא נוכל לקום ולצעוק, כי אנחנו נתנו את ההכשר, כי אנחנו נתנו את ההצדקה. עכשיו אתה יכול להפסיק. בנימה, אז הנה הפסקתי, תודה יואלה. בנימה סוערת זו, התייחסות קצרה של עוזי. אמר יגאל אלעם שמדינה ולאום הם שני דברים שונים. אז כבר יש, אני מאמין שיש לנו כאן כבר איזשהו ויכוח אחד. מה שאמר עודם שרת אמר, דיבר על מדינת אידיאולוגיה, וזה מזכיר לי את מה שאמר לי לפני כמה שנים בטרם, לפני שנפטר, מורי ורבי אהרון אמיר, והוא ניסח את זה במילה אחת, הוא אמר שישראל היא לא דמוקרטיה אלא אידאוקרטיה. לא דמוקרטיה אלא אידאוקרטיה. בשיחתי איתו הוא הזכיר ספציפית דווקא את גרמניה המזרחית. הוא הזכיר את ה-DDR, זה מה שהוא הזכיר, מדינה שנשלטת לא על ידי העם אלא על ידי אידאוקרטיה, ואני אשמח לשמוע התייחסות גם לזה. אבל עוזי בבקשה, בקצרה, אחר כך שוב שאר הדוברים, ועכשיו אני מבקש באמת להיות מאוד מאוד קצרים, כדי שנוכל לפתוח את הדיון גם לקהל במהירות. אני באמת חושב שיש בלבול אצלנו במונח לאום, מפני שיש בו בעצם שתי משמעויות נפרדות בתוך ישראל. כשאתה פותח את הדרכון שלך, אז יש שם מילה ברורה מאוד, ומה זה הנשיונליטי של האיש, זה כתוב בשפה זרה, באנגלית, פעם היה בצרפתית, הלאום הוא ישראלי. וכשאתה נכנס בתוך המדינה,
פתאום מתברר שיש משמעות אחרת. לאום בתוך ישראל, הכוונה היא לקבוצה אתנית דתית. זה הדבר הנכון, וזה שריד או המשך ישיר לתקופה העות'מאנית, שבה היו, הייתה אומה מוסלמית, שזה היה הרוב הגדול של האוכלוסייה, ולקבוצות הקטנות הם נקראו בשם מילטים. מילט זה גם כן מילה שמקורה ערבית, מילה בערבית, זה קבוצה אתנית דתית. לארמנים לא חשוב איפה הם גרים, הם יישארו ארמנים. הוא יצא מארמניה והלך למצרים ולאלכסנדריה, הוא ילך לרוב הארמני וימצא שם את הארמנים האחרים. ואם הוא היה אשורי בעיראק והוא הגיע לירושלים, אז יש לו כנסייה אשורית, נחמדה מאוד דרך אגב, בעיר העתיקה. זאת אומרת, יש קבוצה, ולקבוצה הזאת שהיא מילת, קוראים בעברית ממשלתית, ישראלית, ממשלת ישראל, קוראים לה בשם לאום, שזה לא יותר מאשר אוזורפציה של המילה לאום. כי הלאום זהו חבר האנשים במדינה. ככה למשל בכל עניין של כל ההחלטות של האומות המאוחדות, הם מדברים בשם לאומי המדינה. היהודים של אמריקה יש להם בכוח באומות המאוחדות, שהוא הנציג האמריקני, הוא מייצג גם אותם. זה לא חשוב מה שהם רוצים או שהם מאמינים או אחרת, הם כולם אמריקנים, לא חשוב מה הם, אם זה דת כזאת או דת אחרת, הם כולם אמריקנים מיוצגים בתור חברי הלאום האמריקני. והדבר הזה חסר לנו בישראל, שהממשלה הזאת שלכאורה היא ממשלת המדינה, מחלקת את האזרחים לפי הקבוצות האתניות המילטים, רק קוראים לזה בשם יותר מנומס. אני לא רוצה להמשיך עכשיו, זה מספיק לענות לך. תודה. יגאל אלם, יואל הר שפי אמרה שהספינה טובעת. כהיסטוריון, אתה רואה ספינה טובעת, אתה רואה ספינה מפליגה, או שאתה לא רואה בכלל ספינה? לא, אני רואה ספינה, אני עדיין מחזיק בדעתי שכוחה של הספינה הזאת כספינה, בגלל היותה ספינה, גדול יותר מכוחם של אידיאולוגיות, הגדרות ששייכות ללאום או ללאומיות. המדינה היא ישות איך נאמר, הרזון דטה, יש לו כוח משלו. אפילו המציאות המאוסה שאנחנו נמצאים בה היום מוכיחה את זה, בוקר, צהריים וערב. כמו שלמרות כל הקשיים, כמו שהטענה שלא תופסים שאנחנו ישראלים, אז אני כהיסטוריון רק דבר אחד יכול להתברך בו, יש בי כוח להתגבר על התאווה שכולנו נחננו בה, זה התאווה לסיפוקים מהירים. אנחנו אנשי סיפוקים מהירים. וכהיסטוריון אתה חייב להגיד, רגע, מה שאני מתכוון אליו הוא השכיחות הגוברת והולכת בכל כלי התקשורת, בכל צורות הביטוי של התואר ישראלי, ישראליות, בכל מודעת פרסומת, זה מופיע, זה לא היה לפני 5, 10, 20 שנה, זו מחלה היום, מחלה ברוכה, אני אומר, כולם משתמשים בביטוי הזה ולא בכדי, ולא בכדי. זאת אומרת, זה מעיד על משהו, זה מעיד על איזשהו זרם, אני לא יודע לקרוא לו זרם רמקים, אני נוטה לקרוא לו כך. לבטל את מה שהמדינה מחייבת על אף שריה, על אף שופטיה, כי לביקורת שנשמעה מפי יואלה על בית המשפט העליון, בעיניי בית המשפט העליון היה משת"פ של המערכת הציונית, מאז ומתמיד, מאז הקמתו, וכהיסטוריון למדתי לקרוא את הנסיבות ואת הדיונים והוויכוחים בין חברי בית המשפט העליון, איך ומה הם צריכים לעשות בשביל לרצות את העם. אז גם אני יכול לקחת את זה כמין מודל, כפרדיגמה. ישראל היא פוסט-ציונית. המציאות הישראלית גדולה על הציונות. הציונות לא יכולה להכיל את המציאות הזו, והימים יגידו את זה. ולכן ישראל בשבילי היא פוסט-ציונית. וכל מי שמדבר אליי ציונות, וכולם מדברים, אני שואל אתם, זה ברור לכם על מה אתם מדברים?
אני מעמיד פני טעם או פני אדם שהוא קצת טמבל, קשה להם לקבל את זה, מבינים שאני עושה הצגה, ואני אומר עכשיו תנו לי על רגל אחת, מה זה הציונות בשבילכם שהישראליות איננה מספקת אותו, ותנו לי והציגו לי את זה להפך, איך הציונות יכולה להיות מדריכה של ישראל בעולם זה, ובאבינו בחשבון את מה שאני קורא הרזון דטה, ואני לא אבוא בטענות אל הציונות, וזה שייך גם לתפיסה. שום מדינה בתור שכזו איננה יכולה להיות כלי אכיפה או כלי שרת של איזה אידיאולוגיה שלא תהיה. יואלה, אמרת שהספינה טובעת. אם את יכולה בכמה משפטים לומר לנו, אם זה נמנע, אם התביעה הזאת של השקיעה, של הספינה עדיין ניתנת למניעה, ואם כן, מה את מציעה לעשות בקווים מאוד כלליים? אני בעצם מאוד שמחה שאודה בשרת הוביל אותי, הולך לאותו כיוון, אבל לא בדיוק, תכף נראה. כשאמרתי שהספינה טובעת, התכוונתי לומר שמדינה כפי שחלמנו, וכשאני אומרת חלמנו ברבים, כשאני זוכרת את עצמי כילדה על הדשא, מאזינה לדיווחים על הדיונים בלייק סקסס, על הדיונים על נושא החלוקה, החלום היה משותף לכולם. כשבאה ועדת האום לבדוק את הארץ, לתור את הארץ כדי לגבש את ההמלצות שלה, בבית הספר שלי צחצחו את הדשא כדי שהכל יהיה ייצוגי. אז המדינה הזאת שחלמנו אותה וחלמנו עליה וחשבנו שהיא מתגשמת לנגד עינינו, המדינה הזאת לדעתי טובעת. יש פה מדינה חזקה, יש פה צבא חזק, יש פה כל מיני דברים שכפי שיגאל אומר, בגלל שזאת ספינה אולי היא לא תטבע. טיטניק טבעה, אבל אולי אצלנו זה, אנחנו לא טובים. אבל אותה המדינה שאנחנו חשבנו שניסה בגאווה את היותנו ישראלים, היא טובעת. עכשיו אני רוצה, בתור מי שמתנגד נחרצות לדת, לא לאמונה, לדת כלשהי באשר היא, אני רוצה לצאת להגנה על הדת היהודית כפי שהוצגה על ידי עוזי. לפני הרבה מאוד שנים שמעתי דיבורים על דברים הנוראים הכלולים בקוראן, על ההטפה בקוראן להרג, לרצח, לשנאה. הלכתי לחבר שהיה כאח לי, שהיה ברבות הימים לראש העיר הראשון של באקה אל גרבייה, ג'לאל אבו תואמה, זיכרונו לברכה, ואמרתי לו, תשאל את אבא שלך, אתה בטח לא יודע כלום בקוראן, אבל תשאל את אבא שלך, כי אני קראתי את זה במקורות מוסמכים. אני כבר, וג'לאל הלך לאבא, ואבא שמע בסבלנות ואמר לו, תראי, גם הקוראן וגם התנ"ך וגם כל ספר דת מרכזי אחר הוא כמו מראה, הוא משקף את מי שקורא בו. אתה יכול למצוא בו כל מכל וכל. מי שרוצה למצוא בו את הרוע, ימצא בו את הרוע. מי שרוצה למצוא בו את הטוב, ימצא בו את הטוב. והוא נתן לי דוגמאות כאלה, גם מן הקוראן וגם מן התנ"ך וגם מן הברית החדשה. ולכן
אני כשחשבתי על יהדות, חשבתי עליה דברים נפלאים. כי אותי לימדו בבית ספר סוציאליסטי מתקדם תיכון חדש בתקופת טוני הלה, לימדו אותי דברים נפלאים על יהדות. של שוויון, של חשיבות האדם, שהאדם יכול להטריס כנגד אלוהים. אבל מה שקורה לנו פה, זו יהדות אחרת. פה זה דבר אחר. עכשיו, איך אנחנו יכולים להציל את ה... את ה... לא את הספינה, את חלל הספינה, כפי שאני הייתי רוצה לראות אותו. חברים, ערביי ישראל הם 20% מן האוכלוסייה הזאת. השמאל הישראלי מן המרכז שמאלה הוא כ-20% או יותר. גם במצבנו הדפוק. איך זה יכול להיות שהמיעוט הערבי עומד מן הצד ומחכה שמישהו אחר יעשה את העבודה בשבילו? למה, למה אנחנו לא רואים עבודה משותפת של כל אזרחיה הדמוקרטים של המדינה הזאת, שיקומו יחד ויפעלו יחד? למה כשאני ביקשתי מחברים ערבים להצטרף לעמותת אני ישראלי, ודרך אגב יש לנו חברים ערבים ורבים, אבל לא מספיק, אז הם אמרו לא, לא, כי אנחנו לא רוצים שיחשבו שאנחנו משטפים. משטפים למה? לאזרחות שווה? לאזרחות דמוקרטית? אני מבקש, אני מודה מאוד, ואם אני מודה מאוד על ההערה הנחמדה הזאת, ואנחנו בהחלט נגיע עוד מעט גם לדיון. יואלה. אני סיימתי מכיוון שיש כאן חברה שלמרות שזה לא פאנל, 100% דואגת שזה יהיה פאנל. על זה נאמר שצדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים. לא אדבר הרבה, אבל אני מאוד מסכים עם יגאל, פרופסור יגאל, ואני חושב שהעניין שמדינה משרתת אידיאולוגיה זה דבר מביא לדברים אבסורדיים. למשל, ואני אגיד לכם בצורה, בדקה, בשביל שמה שמסוכן עכשיו שהולך שהיא משרתת אידיאולוגיה, העניין של שהרבה דברים, הרבה עוול נעשה להרבה קבוצות, בעיקר הערבים, בלי שיהיה חוק. כלומר, נעשה בדרך של ביצוע לא טוב, ביצוע רע, ביצוע גרוע, ולא עמד בפני בית המשפט, כלומר, הביצוע הזה. היום הבעיה בישראל, וזה מפחיד, שהעוול מעשים לו חוק, כלומר, הוא מתגלם בתוך החוק. חוק האזרחות, חוק העמותות, כל מיני חוקים כאלה שהרוע מתגלם בהם, וזה מפחיד. כלומר, השלב הזה שאתה משרת, המדינה משרת אידיאולוגיה, הולך ונעשה גם בחוקים שמשרת אידיאולוגיה יותר גרועה, שהיא בכיוון של סתימת פיות, אפילו יותר גרוע מזה שלא אוהב להגיד את זה. וניתן לאורחת הנכבדת שלנו. ערב טוב, שמי אבינועם פורט, ומאוד נהניתי לשמוע את הפורום. יש לי רק שאלה אחת לפאנל, לא משנה למי. קוסם לי מאוד הרעיון להצטרף לעמותת אני ישראלי. מאז ומתמיד חשבתי שהיעדר ישראליזציה של כל הישראלים זה הפספוס הכי גדול שלנו. רק שאלה אחת קטנה, האם בבשורה של עמותת אני ישראלי אתם דורשים, חושבים שהמיעוטים, ערבים וכולי, כל אלה שהם לא יהודים, מחויבים או זכאים לא רק לקבל זכויות אלא גם לשאת בכל החובות כמו שאר המדינה? שירות צבאי, שירות לאומי. לאו דווקא צבא. כחבר העמותה. נכון. 100%. זה לאו דווקא צבא, זה יכול להיות חלופה של שירות אזרחי. או של... תודה על השאלה. תודה על השאלה.
אני רק אציין, כחבר העמותה אני אציין שלא כל הדוברים פה הם חברי העמותה. האירוע אורגן על ידי העמותה, ונראה לי שעוזי רוצה להשיב לשאלה הזאת. בבקשה. יש איזו טעות נפוצה אצלנו שהערבים לא משרתים בצבא. אני צריך לומר לכם, חוק שירות הביטחון חשב על זה. בחוק שירות הביטחון כתוב שכל תושבי ישראל חייבים בגיוס. סליחה, תרשי לי להגיד את ההמשך, אבל יש שם איזה משהו קטן. איך נקראים האנשים לגיוס? יש קצין מיוחד שנקרא בשם פוקד, והוא מגייס את האנשים לפי הצרכים של הצבא. אם הוא קורא למישהו, הוא חייב להתגייס. אם הוא לא קורא למישהו, האיש הזה פטור מהגיוס, כי אפשר היה לקרוא לו, אבל לא קוראים לו. עכשיו באורח פלא, סלחי לי, אני עוד לא גמרתי ואני אענה לך עד הסוף. באורח פלא, הקצין הזה קורא לכל היהודים, גם לאלה שהם תלמידים בישיבות, וגם הם באים להתייצב. הם באים למשקת הגיוס, מתייצבים, ובהתייצבות הזאת הם נהפכו לדבר מה שנקרא יוצא צבא. הוא באמת יוצא מהצבא, הוא אף פעם לא נכנס אליו. אבל יוצא צבא זה מונח משפטי, מי שהתייצב. ומשום מה לא קוראים לערבי. לערבים לא קוראים. סליחה, אני לא גמרתי ואני אתן לך לדבר. הוא עושה דבר פשוט מאוד. לערבי הוא לא קורא, ולכן מי שלא קוראים לו פטור מהצבא, ולא נכון להאשים אותם. קודם כל תקרא להם ותגיד להם בואו, לא תגיד להם מי שירצה שיתנדב ונקבל אותו או לא נקבל אותו לפי צרכנו. סליחה, הם נבלו. היה מקרה בשנת 54, לבון היה שר הביטחון, והוא קרא לשם ניסיון לתושבים ערבים בני 18 מוואדי ערה, ותתפלו לשמוע, התייצבו 84% מיד במקום, רשמו את כולם, ואחר כך הם היו בעוד במבוכה, מה לעשות? ערבים ייכנסו לצבא, סכנה גדולה. אז זה נקרא החובות. צריך את החובות מכל אדם, וזאת היא העמדה שלנו. בלי הבחנה, לא חשוב אם הוא ערבי או יהודי, דרוזי או בהאי, מה שיהיה. הוא אזרח ישראלי, הוא ממלא את כל החובות ומקבל את כל הזכויות. אנחנו נשנה פה, בתור דיקטטור אני עכשיו גם משנה לא רק את הטקטיקה אלא גם את האסטרטגיה, אני אאסוף עוד כמה שאלות. אני ראיתי פה שאלה רק רגע, של האדון הזה, פרופסור פורט רוצה גם לומר משהו, עדל קעדן, נדמה לי שגם הגברת פה בשחור רוצה לומר משהו והיא תוכל לעשות זה אם היא תרים את ידה, והאדון שיושב כאן, ואז כולם יוכלו לדבר. עוד גם רציתי להתייחס לזה בקצרה. בבקשה. אני רוצה להוסיף לעוזי, התפרסם מאמר לפני, שכחתי, לשמעון בהארץ, בדעות אחרונות. סליחה, אני בעיתון, לא, בעיתון ידעות, מאוד מפורסם ועכשיו ברח. לא, בדעות אחרונות, אבל אולי, הוא אמר על הניסיון הזה שב-54 לבון, כך כתב, שרצה להיפטר מערבי ישראל, כלומר לזרוק אותם מחוץ לגבולות, ואגב הוא מאוד ימני היה, ולכן הוא הציע שיבואו, כאשר באו 84%, והיסטוריונים מדברים על שלשכות הגיוס ממש התפוצצו, אז אמר לה, חברי, תחזרו הביתה ולא רוצים. זה כלי ציני בידי הממשלה, בשביל לתרץ למה יש אפליה. כידוע, הערבים לא יכולים ללחם נגד לבנונים ולא נגד פלסטינים. לא, אני לא יכול. את תלכי למאה שערים. רגע, אני אגיד לך. כן. עכשיו אני כבר מתעצבן. לא. זה עושה פלפל. כן, תפרצי.
תתפרצי, לא, זה יפה. אני לא אלך לג'נין ויכנס הביתה בשעה 4 כערביסט, אני לא יודע, ומישהו שרוצה להגן על בית שלו, אני אראה אותו, שלושה אנשים, אחד נהרג, אני לא אעשה את זה, ולא אלך ללבנון, למחנות הפליטים ולהרוג אותם, ולא אלך לעזה כטייס להפציץ בתים שם. תדעי לך, את מוכנה להפציץ על אביב, תפציצי. זה אחד, זה אחד. לא, לא, אני, למה אני לא הולך? לא הולך לצבא הזה. זה צבא כיבוש, זה צבא שמשפיל את הערבים, משפיל את הפלסטינים, לא הולך לצבא הזה. גם אם הייתי יהודי, לא הולך לזה. אני לא יכול לענות באמת על כל השאלות, מפני שהזמן שלנו די קצר. זה די קצר, נכון? תראו, אני רוצה קודם כל לומר לכם כמה דברים על החוקים שנוצרו בהשראת הקהילה היהודית ובהשראת ההלכה. דבר ראשון שנעשה, אחד החוקים הראשונים בישראל היה חוק האזרחות, והוא בא לומר שבישראל יש שני סוגים של אזרחים. תארו לעצמכם איזו דמוקרטיה אומרת שני סוגים של אזרחים, וחס ושלום המילה יהודי לא נזכרת שם, המילה ערבי לא נזכרת שם. יש אזרח מכוח שבות. מי זה מכוח שבות? אתם אולי תתפלו לשמוע. כל יהודי שעלה לארץ הוא מכוח שבות, אבל גם כל יהודי שגר לפני זה בארץ, רואים אותו כאילו הוא עולה חדש שבא אתמול. גם אם הוא היה שבעה דורות בארץ, שזה היה הבית שלו ללא שום ספק, נותנים לו מעמד של עולה חדש, שהוא מכוח שבות. במילים אחרות, הוא בעצם קולוניזטור. זה שהוא גר פה, שהוריו פה, שהוא גר פה כל ימיו, זה לא משנה שום דבר. הוא יהודי, אז דע לך שאתה מכוח שבות. לעומת זאת, מי שאיננו, לא קיבל אזרחות מכוח שבות, אתם יכולים לשער מי זה, שלא יקבל אזרחות מכוח שבות, הוא אזרח מכוח ישיבה. והאזרח מכוח ישיבה, אם נולד לו בן בחוץ לארץ, הוא עדיין מקבל את האזרחות של הוריו. אם נולד לו נכד שם, הוא לא שייך לעניין. יותר מזה, אזרח מכוח ישיבה נסע ללימודים, והיה שם לא 7 שנים אלא 10 שנים. הוא חוזר לארץ, אז אומרים לו, מי אתה בכלל? הוא אומר, מה זה? אני נולדתי פה. אני זה אומר, היית פה. היית, ישבת פה, אבל אתה לא יושב פה עכשיו. אז מה אתה עושה בכלל אצלנו? ניתן לך ויזה של תייר, תשב פה 3 חודשים ואחר כך תיסע. זהו הכיפוח הראשון, והוא היה ב-1952. אז חוק השבות קדם לו, וחוק השבות, כבר אמרתי לכם, לקח את כל היהודים יושבי הארץ הוותיקים והכניס אותם בתור עולים חדשים, כי ככה זה בסדר, כי זה מקיים את העיקרון היהודי הראשון, לא להתערב בגויים. אני לא יכול להימנע מלומר את זה, שהחוק הזה הוא חוק יהודי, הוא לא חוק של האזרחים, הוא חוק שהולך לפי המוצא של האדם. ופה הייתה שאלה, באמת, האם זה לא נכון? האם יש תרבות משותפת? רבותיי, לאום צומח מהארץ, זה מה שאמרתי. צומח לאט, לאט לאט, עד שהוא מגיע לידי תרבות משותפת אחת. כבר יש הרבה מאוד דברים משותפים לכל יושבי הארץ. אני רוצה להזכיר לכם את קבוצת בני סכנין שזכתה באליפות בכדורגל. איך הם היו מאושרים? והם הובילו את ישראל, את דגל ישראל. מי הם אם לא ישראלים? איזה מין דיבור זה? אין תרבות משותפת? הם לא נהנים יחד בשבתות ממשחק כדורגל? אני לא אומר שבכל הדברים. יש אחד שהוא קורא בספר הזוהר, אז הוא לא קורא בספר הזוהר. מה זה משנה? אתה יכול להתעניין בהרבה דברים, אבל יש, הולך, נוצר, וגם בא לידי ביטוי תרבות משותפת, וזאת היא התרבות הישראלית עם השפה הישראלית השלטת בכל מקום. אני לא רוצה פה חס ושלום לומר, לדבר רעות על השפה הערבית, אני אוהב מאוד את השפה הזאת, אבל רבותיי, יש פה שני דברים נפרדים. כשאצלנו אומרים ערבית, לא מבינים
שיש שתי שפות נפרדות, יש שפה ערבית ספרותית ויש שפה מדוברת, ולצערי הרב השפה המדוברת היא שפה נידחת ודחויה ובזויה, וזה אני אומר לכם את האמת, זה צריך להיות התפקיד שאנשים דוברי ערבית ייקחו על עצמם, לחיות את השפה הזאת שהיא שפה יפהפייה אבל היא מוזנחת. אז תרבות יש באמת, ואני לא יודע מה אני יכול לומר לכם עוד. אני אגיד לכם רק... עוזי, אתה רוצה לומר עוד משהו? לסיכום? אני רוצה להזכיר עוד... בבקשה. חוקים יהודיים שנכנסו לספר החוקים הישראלי. במגילת העצמאות היא הבטחה לא לאומות המאוחדות, אלא לנו. ובהבטחה הזאת נאמר שלא יהיו הבדלים בין גזע, דת ומין. שלא יהיו הבדלים. ולאום לא נזכר. מה זה? לאום לא נזכר והסיבה ברורה. לאום לא נזכר מסיבה פשוטה מאוד. מפני שכל בני האדם שיושבים כאן נחשבים ללאום אחד. וזהו לאום ישראלי. 100%. תודה רבה. רגע, סלח לי. אני אגיד לכם עוד דבר. יש דבר שנקרא חוק שעות עבודה ומנוחה. רבותיי, לכל אזרח ישראלי מותר לבחור את יום המנוחה שלו. שישי, שבת או ראשון. אבל יש ציבור אחד שאסור לו לבחור. זה הציבור היהודי. אתה מקופח בתור יהודי כי לא מותר לך לבחור את אחד משלושת הימים שאזרחי ישראל מותר להם לבחור את יום המנוחה. מה זה? זה לא חוק אנטישמי? לו זה היה בארץ אחרת, איך היו קוראים לזה? מה שמותר לכל אזרח, ליהודי אסור. אז... תודה רבה. מצוין. תודה רבה. תן לי להגיד עוד מילה אחת. החוק האחרון, שהוא לא האחרון בהיסטוריה, אבל זהו חוק הנישואים, שיואלה דיברה עליו. חוק הנישואים, למה הוא חוק שמטר? כדי שהנישואים אצל היהודים, זה מצווה אלוהית, זה בא בתור מצווה, זה לא דבר מה אחר. לכן צחקתם כשסיפרתי לכם על ממזר, איך זה אם הוא אבא שלו גוי, אז הוא נחזב ליהודי כשר. למה? כי זה עסק אלוהי, זה עסק לא של בני אדם, אלוהים הוא שותף בתוך הנישואים. אז אנחנו את החוק הזה, סליחה, את החוק הזה, הכנסת, הנציגים שלנו קיבלו, הם לא התווכחו, מה שמוטל על כל פרלמנט זה לבדוק את החוק, לראות אם הוא מתאים לעם. האם הוא מתאים לנו? איזה מין דבר זה? זאת הייתה בגידה של הנציגים שלנו בחובה שלהם לבדוק את החוקים. הם חוקקו את החוק של הממזר, הם חוקקו את החוק שלא יהיה בנישואים בין יהודי ומוסלמיה או להפך. הם חוקקו את החוק הזה. אל מי אפשר לבוא בטענות? עליהם. למה? כי זאת היא ההלכה היהודית. ההלכה היהודית בכל מקום מופיעה ונהפכת לחוק ישראלי. והשאלה העיקרית שלנו, איך ניפטר מזה? איך נחזיר את היהדות להיות קהילה משתפת פעולה, אבל לא משתדלת להשליט את עצמה על כל המדינה. תודה עוזי, זה סיכום לשאלה שבה פתחנו. פרופסור יגאל אילם, מספר מילים אם אתה רוצה להתייחס בקצרה, השעה כבר מאוחרת. אני יכול לוותר. לא. דיקטטור. יש שתי תפיסות ושני מקורות למושג לאומיות. לאום, סליחה, קודם כל. הלאום, היסטורית, פרה-היסטורית, המקור והמשמעות שלו היה שבטי, ושבטים לא ישבו, הם זזו, הם נדדו, זאת הייתה תרבות נומדית, כמו של בני ישראל בשעתו. ברגע שעוברים להתיישבות, מתפתחת דינמיקה, שבסופה, בתהליך קצר מאוד, מן המהפכה הניאוליתית נאמר, מופיעה עיר המדינה, מופיעה המדינה. כשמופיעה המדינה, מופיע ההיגיון החדש. וההיגיון החדש הוא ארצי, הוא ממלכתי, ואם נעשה את הקפיצה אל זמננו, נאמר ככה. כדי לגשר בין לאום
כמו שרובנו נוטים להבין אותו. רובנו נאמר בקהל היהודי, התפיסה שלנו במקורה היא שבטית ונשארה שבטית. וברגע שיש לך מדינה, אבל זה לא שונה ממה מן התהליכים הפרה-היסטוריים וההיסטוריים לאורך ההיסטוריה, מהרגע שיש לך מדינה, ליישב את התפיסה השבטית שבה החוק, לא היה חוק, היה מנהג, והוא חל רק על בני השבט, וכל מי שהיה מחוץ לשבט או לא קרוב קרבת דם לשבט היה אוטלו, היה מחוץ לחוק, דמו הפקר. המנהג לא חל עליו. ברגע שיש לך את ההתיישבות, המנהג נדחק מפני החוק. והחוק הוא, כמו שאמרתי קודם, חוק הארץ, והוא חל על כל השבטים שישנם שם. זה הטרוגני. ונוצרת הוויה אחרת. אז אם נגיע אל השורה התחתונה, לתפוס לאומיות, לגשר בינה או לקשר בינה לבין המדינה, גם כשהמקור שלה היה שבטי, ולהכיר רק בלאומיות שהיא זהה עם כלל התושבים בארץ, עם האזרחות. זו התפיסה האמריקנית. האמריקנית היא לא, האמריקנים הם לא, התפיסה, הקונספציה האמריקנית, התפיסה האזרחית האמריקאית, היא רב לאומית, היא רב תרבותית אם תרצו, ויש תרבות דומיננטית, שלעולם לא היספנים ולא שחורים ולא אחרים, בלי שום גינוי, לא ידחו אותה, יש איזה, יש איזה משקע שנוצר. תחשבו על זה בהקשר היסטוריה של מדינת ישראל, אם וכאשר תתפתח, בוודאי שתהיה פה תרבות דומיננטית. אני יכול גם להגיד מה הסיכוי, מה היא תהיה התרבות הדומיננטית הזו, אבל חייבים לגלות עמדת ניכור ואורך רוח, והעיקר הוא לא לפגוע באפשרות האחת שמאפשרת קיום מדינתי, הוא אזרחי. עכשיו משפט אחד לעניין גיוס. על פי תפיסתי, ובלי קשר לזה שיש קשיים פה ויש רגישויות, האזרחות מחייבת גיוס חובה, לא גיוס אזרחי ולא כל השטויות האחרות. זה עומד א', באמריקה יהודים, היספנים ואחרים משרתים בצבא. עכשיו אותי לא מעניינות הדוגמאות גם. פה חטאתי לעצמי כשאמרתי באמריקה, ואז יבוא אולי ומה בגרמניה ומה פה ומה שם. גרמניה של היום זה כמובן גם ככה. שערבים לא משרתים בצבא, מצד אחד, זה לא הסיבות הביטחוניות, הן הסיבות העיקריות, זה הרצון להדיר אותם, כי מי שמשרת בצבא עובר סוציאליזציה ישראלית, הם יהיו משלנו, אז עשו כל התרגילים כדי שלא יהיו בצבא. ומהצד השני ישנו השיתוף הפעולה. המיעוט הערבי, עם הסנטימנטים הלאומיים, יהיו מוצדקים מה שלא יהיו נגיד, כמובן נופל משרת את המגמה הזאת. הוא לא רוצה לשרת בצבא, יש לו תירוצים אם נשמעים על פניהם טובים, ואפילו להיות שבזמננו, הלוא אני מצאתי את עצמי כותב מאמר שהדיר אותי מן הצבא, פעם הייתי חביב ובהרצאות בצבא, ושמו היה עת לסרב. לפני כ-8 שנים פרסמתי מאמר כזה, מאותו רגע אני פסול, פסול לעדות נקרא לזה, פסול להרצאה, פסול לכל דבר. אבל לדין בהשקפתי, השקפתי המוצקה היא אזרח, כן, זה הזכויות והחובות, והמצב יכול להיות חסר, ואתה יכול לחשוב, צריך להתחשב ברגשויות האלה, הכל זמני, הכל זמני. השאלת השאלות היא, מה מניע את הערבים כאשר הם מתנגדים? אם ההתנגדות היא באותו משקל כמו ההתנגדות הביטחונית אצלנו, החששות הביטחונית, זה לא רציני, זה לא אמיתי. או על כל פנים, על זה אפשר, זה יחלוף, זה יעבור. אבל אם ההתנגדות נובעת מכך שאני לא רוצה להיות חלק בשר מבשרה של הישות האזרחית הישראלית, אז יש בעיה, אז יש שיתוף פעולה בין הרודף ובין הרדף. תודה. אני חושב ששוקי אמר דברים, שוקי נכון? שוקי. שוקי, כן. הפעם נפגשנו בטלוויזיה באיזה תוכנית. אני חושב שהוא אומר דברים שצריך לבחון אותם בממד של הזמן. כלומר, מה שקרה בשנות ה-20 ו-30 בגרמניה, קודם כל, בהחלט, כאן לא גרמניה, לא דבר על זה, אבל זה לא שנות ה-20 עכשיו. אנחנו נמצאים אחרי השואה, והשואה תרמה רבות, כלומר, לא המסקנות, אל-עבר, הלקחים מהשואה, תרמו רבות לשיח האזרחי בכל העולם. ואני, לדעתי, הלקחים מהשואה הטביעו חותם מאוד עמוק על התנהגות האומות כלפי מיעוטים וכלפי, וזה אני חושב אומר גם לזכותם של אלה שעסקו בזה, גם יהודים
כלומר שהלקחים מהשואה זה אוניברסליים, זה לא רק יהודים מול נאצים אלא בכל העמים. ובמעמד זה עכשיו בשנות ה-2010 מצב האוכלוסייה הערבית לא כמו שבגרמניה, ונעזוב את הצד הפשיסטי או מדינה אחרת לצורך העניין, הוא לא אותו מעמד. כלומר יש חוקים ויש מודעות יותר לזכויות האזרח וזכויות האנוש והזכות גם לסרב וכל מיני דברים כאלה שלא היו קיומות אפילו לפני 20 שנה. ותסתכל על דברים אחרים, הומוסקסואליות ולסביות והדברים האלה שהם מתפתחים בצורה מאוד, לטעמי מאוד יפה, אבל זה לא היה לפני 30 שנה וגם במגזר הערבי. כלומר העולם, אני כלומר מסרב להתייחס לדברים האלה באופן כל כך כפוא כמו שקרה שאתה מציג. אני חושב שהסיסמה לא רק שלך, גם של הפריירים שקוראים לעצמם הפריירים עכשיו באיזה אוהל, אני לא יודע, כן, אוהל הפריירים, שהנטל, מה זה נטל? האם אני צריך לשמור על איזה 5 משוגעים מתנחלים באיזה הר נידח, אני צריך לממן את זה, זה הנטל? אני לא רוצה להשתתף בזה. האם אני צריך לשלם 53 מיליון שקל בשביל, איך קוראים, מגרון, שיעביר אותה, לא יעביר אותה, אבל יודע, באולפנה אני צריך לשלם? לא רוצה להשתתף בנטל הזה, יחי. אתה רוצה, אני צריך לכבוש את הגולן, ולא רוצה להשתתף בנטל. תשמעו, בוא נחליט. מי שרוצה ישראל אימפריה, בבקשה שישתתף בנטל. אני רוצה מדינה קטנה, הורמונית, מדינה אמרה דברים יפים למרות שהיא לא דייקה, אמרה בית וככה ועשתה את זה בסדר, רוצים, והיא דיברה על מישהו שחוזר לביתה, אז אבל אתה חוזר לביתה, אל תגלוש לשכן ואל תגלוש בדרכך לגולן ותעשה קפיצה לסיני, מה זה? כלומר יש דברים שאתה להשתתף בנטל, אני לא רוצה להשתתף בנטל הזה, ואחר כך יהרסו את הבתים של המתנחלים ואני צריך להשתתף בנטל להרסת המתנחלים כמו שהיה בימית, לא רוצה להשתתף בנטל הזה. ואחר כך, אני לא רוצה להשתתף, אתה תשתתף, תהיה אזרח האימפריה, ואחר כך אני צריך לפצות את המתנחלים האלה, אני לא אפצה אותם. כמה כסף נשפך בהתנחלויות בימית, תגיד לי, מההקמה עד הפירוק עד אני לא רוצה לשתף בנטל הזה. ושותקים, ושנקראת ההכרזה, אז שולחים חיילים, באים בשביל להמשיך לכבוש. אז אני אגיד לך, אם אנחנו נעשה מדינה שהיא נורמלית, שהיא לא תכבוש, שהיא תעשה שלום, אז גם ההסתכלות של הערבים תשתנה. בוא נסתכל על התקופה של רבין. זה עולם, ויופוכו. אז אני פותח את העיתון. שני עיתונים מרכזיים מדי יום שם, דף שלם של, בפורמט של הארץ, 5 או 6 מאמרים מהעיתונות הישראלית מתורגמות כל, מתורגמים שם כל יום. ואני התקשרתי לעורך הארץ, אמרתי לו שהארץ נקראת בעמאן יותר מאשר בתל אביב, והוא שמח מאוד על זה. אבל בישראל שום דבר לא מתרגמים, לא יודעים מה קורה. האם זה אנשים שרוצים לחיות במרחב הזה? אני חושב שיש טעות פטלית לגבי הערבים. אני אומר לכם שאני בעד התנדבות בחברה, ואני רוצה שהצעיר הערבי גם יתנדב וגם יהיה. ואני חושב שגם מה שאמרת, הדברים על חובה ושירות חובה וכל הדברים האלה, אם המדינה ואם הרוב כאן לא יכול לקלוט את המאוויים של האוכלוסייה הערבית, את ההסתכלות שלה ואת הרצון שלה ואת החוויה שלה לפתור את בעיית העם שלה שנמצא במצב הכי רע, בפליטים וזה, אני חושב שקשה לדבר על אזרחות מלאה, גם בכיוון הזה, ואני חושב שהכל ביחד, כלומר מעורבב בסיטואציה כזאת שצריכים לפתור המון בעיות, אבל טוב שאנחנו גם נתחיל בדברים שלנו. תודה רבה לכם. קודם כל אני מאוד שמחה היו פה חילוקי דעות והושמעו דברים שמאוד למדתי מהם, ואני מניחה שכל אחד מאיתנו למד פה דברים רבים מכל אחד מחברי הפאנל מלבדי. אני רוצה להגיד לכם שיש תרבות ישראלית למרות הכל, ולמרות כל הדברים הנוראים יש שותפות ערבית בתרבות הישראלית,
אבל אין שותפות ישראלית בתרבות הערבית. כשאלון היה שר החינוך ואני הייתי כתבת בעיתון ידיעות אחרונות, שאלתי אותו מדוע לא הופכים את הערבית למקצוע חובה שיתחיל מבית הספר העממי, כדי שכולנו נבין ונכיר אחד את השני. והוא אמר, זה אחד הדברים שאני אעבוד עליהם. הוא לא הספיק, ועד היום אנחנו יודעים איך זה נראה. אבל אני רוצה רק להגיד לכם, השאלה הייתה, האם אנחנו קהילה או אנחנו מדינה? אז אני רואה מודעה בהארץ מ-24 לפברואר בהשנה, מכון ון ליר בירושלים מודיע על יום עיון, מחויבות יהודית למיעוט במדינת הלאום. להשתגע! לא המדינה חייבת לקבוצה כזאת או לקבוצה אחרת, לאתיופים, לדרוזים, לפולנים, אני לא יודעת מה. מחויבות יהודית, לא מחויבות של מדינת ישראל. מחויבות יהודית למיעוט במדינת הלאום. אם נמשיך ככה, מה שבטוח שבאמת נהיה כאן מיעוט.